Вам слово. Говорит. Хатан Микала. Хатан Микала. Attention, por favor. Attention. אני מאוד שמחה, החתונה עברה מאוד יפה. גם השבת שהייתי שם, אני ראיתי משפחה שלכם. הייתי מאוד להכיר אותם, לשבת איתכם, נהניתי בשבת מאוד. שיהיה לכם חיים טובים, מאושרים. שיהיה לכם הרבה ילדים. אמן, אמן. הרבה אושר בחיים. גם מירה, שתזכה לראות נכדים שלה. אמן. אמן. בוחורי גם. קייקו, פרי שנה דורי, מלצ'י. שתשמעו את ההורים, תהיו תמיד ביחד. אמן. אלוהים שבצ'וי מונדגד באלוהים, בצ'וי חוביל חבטה. אמן. נאחל לך גם הילדים שנשארים שיובלו במקום טוב. שיהיה להם מזל טוב. שיהיה להם נפילה טובה. שיהיה להם חיים טובים גם כן. שמיר יראה נחת, גם אבא שלך יראה נחת מכל הילדים שלו, וגם אתם שתזכו השנה לראות בן זכר. אמן. כל טוב לכם, בהצלחה. וואו.